מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו עוזרים ללוחמים וללוחמות, אנשים שמשרתים במערך הלוחם במילואים, להתאקלם חזרה באזרחות. אנחנו עושים את זה באמצעות מפגשים שבועיים לאימון כושר. רץ, אתה עושה כוח, ובסוף אתה גם יושב לבירה, ובבירה זה הזמן שלנו לדבר ולהכיר אחד את השני. אז היום אנחנו מפעילים 11 קבוצות ברחבי הארץ, מהצפון ועד הדרום, איזשהו מקום להרגיש בו בנוח, שיהיה אפשר לדבר בו עם אנשים שמבינים מה חווית, מה ראית ומה השגרה והאתגרים שלך עכשיו. ברגע שיש אנשים כאלה סביבך, אז הפתיחות מגיעה לרמות אחרות. אחרי אימון, אחרי שהורמונים מופרשים, שאתה הרבה יותר נינוח לבוא ולדבר בקהילת שווים כזאת. ובעצם השיח הזה הוא כשלעצמו הוא מקום של תרפיה. כן, אנחנו מלווים על ידי אנשי מקצוע כדי להעביר בעצם כלים של חוסן מנטלי דרך האימונים הפיזיים עצמם בצורה שהיא פשוטה ונגישה, זה המוטו שלנו. השינוי הזה של לצאת להתבודד בבית מסיבות כאלה ואחרות, ופתאום איך קבוצה, ספורט ומוטיבציה ותחושת מסוגלות יכולים לקחת אותך למקום אחר, אתה רואה את זה ואתה אומר, בונה, כאילו, יש מצב שהצלתי פה חיים. שאנשים כאלה שהם סביבך, אז אתה יודע שערכים כמו אחווה, כמו רעות, כמו עזרה הדדית, זה משהו שתמצא שם, זה ממש מה שקורה במילואים עצמם, להוציא אותם חזרה החוצה לאזרחות.